אז בואי קודם כל תתייחסי את לגילוי הזה. מה את יכולה להוסיף לנו על מה שהתפרסם עד כה? שמה שאנחנו רואים, שגם החמאס הולך ומאבד את הנשק האסטרטגי שלו, וזה מה שמכניס אותו ללחץ. אנחנו רואים את החמאס מנסה לשנות את כללי המשחק. את ההתקרבות שחלה לאחרונה שוב בין האיראנים לג'יהאד האסלאמי, הארגונים שפועלים במרחב, ואנחנו רואים גם שבעצם יש כאן משחק של הליכה על הסף, ומי ימצמץ ראשון. לא, אבל השאלה אם כל מה שנחפר או כל מה שקיים מתגלה, או שמה מתגלה מעט, ויש עוד הרבה הרבה יותר מכך מנהרות שנחפרות לכיוון מדינת ישראל. את הבטון שהם קיבלו, הם לא שיקמו בתים בעזה, זה ברור. אנחנו כבר יודעים מה הם עושים עם כל הציוד והסחורות שמעוברים מדי יום משטח ישראל. לכן, סביר להניח שיש עוד מנהרות, ואנחנו, הצבא עושה עבודה יוצאת מן הכלל, ועובדים על זה, ושר הביטחון, כמו שהוא אמר, יש כאן חשש של החמאס שכל השנים שהוא השקיע, וזה שנים של השקעה מבחינתו, הן יורדות לטמיון, ולכן הוא מוצא את עצמו כרגע במצב שהוא מאתגר אותנו בירי של פצמרים וכו'. אז אתה לשאול אותך, מה צריכה להיות התגובה הישראלית העולמת לחשיפת המנהרה ולירי שהיה ביממה האחרונה אל ישראל? אנחנו מצד אחד לא רוצים להיגרר להסלמה, מצד שני חמאס לא יכול לקבוע לנו את כללי המשחק. זה בעמדת הפרשנית, עכשיו אני שואלת אותך בעמדה של מי שמקבל את ההחלטות. במובן הזה, השיקול צריך להיות שאנחנו קובעים את העיתוי המתאים לנו. מה העיתוי המתאים לנו? זה שר הביטחון יקבע, אני לא יכולה לקבוע לו, אבל אני יכולה לומר מהניסוח שלך, מהו העיתוי הנכון? הגישה שלי שאנחנו מתקרבים לקיץ, זה בדרך כלל הסבבים שלנו הם בקיץ, זה לוח השנה, זה מועדי אזכור והקיץ וכולי. אבל אני חושבת שמה שאמר אלון הוא מאוד מאוד נכון במובן של הקטע הזירתי, המתח בין מוחמד דף, הזרוע הצבאי, לבין משעל, הזרוע המדינית, שבכלל יש שני כיוונים שהם סותרים ומושכים לכיוונים אחרים, והבחישה האזורית שיש לנו את מוסא אבו מרזוק ממצרים, זו פרשנות, זה ניתוח המצב, אני שואלת. לפי הטמפרטורות בחוץ, הקיץ כבר התחיל. כן, הקיץ כבר התחיל, זה נכון, אתה צודק. אופרטיבית, מה ישראל צריכה לעשות כדי לשמר את ההרתעה? קודם כל, לא לתת לחמאס לקבוע את כללי המשחק. נקודה. איך עושים את זה? ארגון החמאס לא קובע את כללי המשחק, כי זה אומר שאנחנו נחכה שהם ייצאו מהמנהרות. אבל איך עושים את זה? אבל אנחנו לא נחכה שהם ייצאו מהמנהרות. ולכן, מה שעשינו עכשיו, והחפירות שהן מעבר לגדר, זה אמירה שאנחנו מתכוונים לגלות את המנהרות הללו. לא לתקוף. לא ליזום מתקפה כנגד דרך. אבל אנחנו מגיבים על כל דבר שקורה. תגובה ולא מתקפה, זה מה שאני שואלת. שר ביטחון, אבל יכול להיות שלא תהיה לנו ברירה. יכול להיות שלא תהיה לנו ברירה. את אומרת שישראל יוזמת. עכשיו, סתם, אתמול, צצת מרגמה לא הייתה פוגעת ליד כלי הנדסי, הייתה פוגעת בכלי הנדסי, חס וחליל החיילים נפגעים בצורה קשה. אנחנו נגררים בעקבות חמאס למלחמה בתוך עזה? שוב, העיתוי לא חייב להיות, אתה יודע שהם קובעים לנו את העיתוי, אנחנו חייבים לבחור את העיתוי שנוח לנו, שאנחנו מוכנים לו, ואז להחליט מהם כללי המשחק, אבל בטח לא לתת להם לקבוע לנו את כללי המשחק.